ברוכים הבאים ליום העיון לציון יובל שנים לארץ המרדפים. ארץ המרדפים הייתה לסמל של תקופה שאחרי מלחמת של ששת הימים, המרחבים החדשים הולידו אתגרים ויצרו מציאות ביטחונית לא מוכרת. בתקופה זו פותחה תורת קרב חדשה ונכנסו לאתוס סיפורי הגבורה של מרדפי הבקעה, כשמפקדים הולכים בראש ונופלים בראש ודילמות ערכיות קשות עולות. תקופה זו של מלחמת ההתשה בחזית המזרחית לא זוכה פעמים רבות לתשומת לב על אף מרכזיותה וחשיבותה. התכנסנו לבוקר עיון ושירה בציבור לזכרו של רחבעם זאבי גנדי בשיתוף גבעת התחמושת, משרד ראש הממשלה, בית ספר שדה אופרה ובית ספר שדה כפר עציון. אתר גבעת התחמושת הוקם הודות ליוזמתם של הורים שקולים ששקלו את בניהם בקרבות בירושלים של חטיבה 55. באותם ימים בהם תוכנן האתר, המשיכו לוחמי החטיבה ומפקדיה להילחם לא רחוק מכאן בארץ המרדפים. אני מזמין את מנכ"ל גבעת התחמושת, מר קטרי מעוז, לומר דברי ברכה ופתיחה. ברוכים הבאים. שיתוף פעולה בין בית ספר שדה לגבעת התחמושת הוא לא דבר שקורה כל יום, ושמחתי מאוד כאשר פנו וביקשו שנעשה כאן איזשהו אירוע משותף. הוא אירוע שמחבר לצורך העניין את היום שאחרי. אנחנו עוסקים כאן בגבעת התחמושת במלחמת ששת הימים. החל מלפני שבוע הפכנו להיות תאגיד ממשלתי, תאגיד ממלכתי, והדרישה מבחינת המטרות של האתר היא לעסוק בכל מלחמת ששת הימים. חטיבת הראל שמסיימת את הקרבות כאן ממש מאחורינו על גב ההר בתל אלפול, תשלח חלק מכוחותיה לכיוון רמאללה וחלק אחר לכיוון מעברות הירדן. בעצם היא זאת שתפתח את הפרק הגיאוגרפי של יריחו וכל מה שאנחנו קוראים היום בקעת הירדן, ותחזור אל אתרים שהחזקנו בהם עד מלחמת הקוממיות. הם נוגעים חזרה בבית הערבה, הם נוגעים חזרה במפעל האשלג הצפוני, הם נוסעים בתוך הזור והרור, דברים שלצורך העניין במשך 19 שנה אף אחד כאן לא הכיר, ומקווים שקו הירדן שעליו אנחנו נעצרים יהיה קו בטוח, קו ביטחוני, קו גיאוגרפי הכי טוב שיכול להיות. יש נהר, בצד אחד הירדן, בצד אחד הירדנים, בצד שני הישראלים, והכל בסדר. ומהר מאוד מתברר לנו שהרבה מאוד דברים לא בסדר, ואנחנו נאלצים להיכנס לקרבות כמו שידובר עוד כאן בבקעת הירדן, שהוא אופי לחימה אחר לגמרי ממה שהיינו, ממה שידענו או ממה שהיה האיום עד למלחמת ששת הימים. אכן כבר חווינו חוויות דומות מהסוג הזה בתקופת הפדיון, היו חדירות, נכנסו וחזרו ופעולות תגמול ועוד כהנה וכהנה, אבל כאן מצאנו אופי אחר. מחובר מאוד למלחמת ששת הימים, כי אנחנו יצרנו את הרצף הגיאוגרפי הזה כתוצאה מהניצחון הגדול שהתרחש כאן, ומרגע זה ואילך, צריך להתחיל להתמודד. ועל ההתמודדות הזאת נספר כאן. אני יכול לומר שבגבעת התחמושת
שבגבעת התחמושת אנחנו הולכים ומרחיבים את העירייה, גם ברמה הזאת שאנחנו עוסקים בכל מלחמת ששת הימים באשר היא, ולא רק במלחמת ששת הימים בירושלים, ומן הראוי יהיה גם לעסוק בשוליים, הן הגיאוגרפיים, הן הביטחוניים, ונושאים נוספים של מה שהתרחש כאן לאחר מלחמת ששת הימים. יוסי לנגוצקי וסיירת הירושלמית שנכנסת בפעם הראשונה אחרי 19 שנה לכפר עציון, וחיילי או לוחמי חטיבת הראל שחוזרים לאתרות ונווה יעקב, ואנחנו מחברים חזרה את כל הפיסות לחיבור אחד אחיד, ומן הראוי לעסוק בו. לעסוק בו כי הוא מעניין, לעסוק בו כי יש בו הרבה מאוד ערכים שבאים לידי ביטוי, באו לידי ביטוי במלחמת ששת הימים כאן, ובאים לידי ביטוי בהמשך הפעילות הצבאית, בהמשך הדרך. אני יכול לספר לכם שלסיום, מגיע לכאן יום אחד אלי שירמייסטר, קצין החינוך הראשי הקודם של צהל, אומר לי, קטרי, תביא אותי לאיזה מקום מיוחד, משהו שאני לא מכיר. אני לוקח אותו כאן למטה, לוודי ג'וז, 400 מטר מכאן, צעדים כפולים, אפשר למדוד. למערה שנמצאת בתוך בשיפולי שייח' ג'ראח. אני מעמיד אותו מול המערה הזאת ואני אומר לו, תשמע אלי, יש פה סיפור. במלחמת ששת הימים, לא בארץ המרדפים, עומד פה קצין צעיר שקוראים לו אריה דביר, לפני המערה הזאת, בתוך המערה או בפתח המערה, כל מה שהוא רואה, הוא רואה נשים וילדים. הוא צריך לקבל החלטה מה קורה. ולמה? כי בסמוך מאוד למערה הזאת עומדת סוללת המרגמות שהפגיזה את ירושלים, ואין שם חייל אחד. אין ירדנים, הם נעלמו. בשיקול הדעת שלו עכשיו הוא צריך לקבל החלטה מה הוא עושה עם המערה הזאת. והוא מקבל החלטה שהוא עומד מול המערה, קורא לאנשים והילדים לצאת החוצה ומבטיח להם בערבית צחה שהם לא ייפגעו ושלא יפגעו בהם ושהם יכולים לצאת החוצה והכל יהיה בסדר וגם ייתנו להם מים לשתות. ולא עוברות דקות ספורות לאחר הדו שיח המוזר הזה בין מצד אחד האויב, אולי, סימן שאלה, מצד שני הקצין הלוחם הזה, ומבין קבוצת אנשים יוצא חייל ירדני, יורה כדור אחד, פוגע לו בעמוד השדרה בחלק העליון, האיש נופל במקום, משותק בכל חלקי גופו, לוחמים שלו, החיילים שלו, מנסים יורים לתוך המערה, בתקווה שהם יצליחו להרוג, לחסל את הכוח הירדני שנמצא שם בפנים. הם לא כל כך מצליחים, מביאים תותח, מה שכינינו אז תולר, תותח לורטה, יורים פנימה כמה וכמה פגזים, והוא בסיום סיפורו, הוא כותב, בסיום האירוע, הוצאנו משם 40 גופות, אף אחד לא נשאר חי. אומר לי אלי, וואו, הסיפור הזה, פעם ראשונה שאני שומע אותו, למה אנחנו לא מביאים לכאן את הלוחמים שלנו, כדי שישמעו את הסיפור, כדי שנדבר איתם על הערך בתוך המלחמה, על הערך של מה קורה כאשר אתה צריך להתמודד עם אזרחים, לא עם חיילים. איך אתה מתנהג? איזה ערכים אתה מממש כאשר אתה עומד מול מערה מלאת נשים וילדים, ואתה לא יודע מה לעשות.
אגב, אירועים מהסוג הזה גם קרו באבו תור, קרו כאן בכמה וכמה מקומות במלחמת ששת הימים, ואני חושב שהחיבור בין הערכים שממשו כאן הלוחמים בעת הקרב במלחמת ששת הימים, לבין הערכים שלקחו איתם אותם לוחמים, זה היו אותם אנשים שמצאו את דרכם לקרבות בבקעה, למרדפים, על הערכים האלה אנחנו משתיתים את המשך החינוך שלנו, והערכים האלה הם הערכים שממשיכים להוות את הסמל שלאורו אנחנו ממשיכים ומתקדמים, שיהיה לכולנו יום מוצלח, מהנה, מלמד, כל מילה מיותרת. תודה רבה.